שלו, ההיגיון שלו הוא כל כך גבוה, שכל דבר שהוא עושה הוא אומר, כן, לא צריך אבל... להיות. כי... בהנחה זה... שהוא בעת, הבנתי. הבנתי, שנייה. אתה אומר שאולי כן, אבל על אחרים הוא לא ככה, רק על עצמו. על ההתנהגות שלו. כן, כי אם הוא עם אתיקה מאוד מאוד גבוה, אז הוא היה צריך לפסול את ההתנהגות של כל האנשים. גם הוא לא בסדר, גם הוא לא בסדר, גם הוא לא בסדר. אתה מסכים איתי מה אמרתי? כן. אם רק על עצמו מעביר ביקורת. כמו כאילו הוא הקטגור של עצמו, מחפש איך להרשיע את עצמו, איך להפליל את עצמו. אתה הבנת איך שללתי את האופציה של האתיקה? שמעתי איך שללת, כאילו איך זה הוביל אותך לזה. אתה אומר אתיקה, זה אתיקה בכל. נכון. לא על כולם. איך הגעתי לזה? מה היה התהליך? אני אסביר. הוא אמר, בן אדם עם רמת מוסר מאוד מאוד גבוהה נניח. אני אמרתי כזה דבר, קודם כל, האם מחייב שמישהו עם רמת מוסר מאוד גבוהה יעביר ביקורת על עצמו? כן. האם יש היגיון לומר, האם... בן אדם שמעביר ביקורת על עצמו, זה נובע בהכרח מרמת מוסר גבוה, לא בהכרח, אבל יש היגיון שזה נובע מזה. אבל אז ניסיתי להבין את החוקיות ביניהם, אמרתי לעצמי, אוקיי, אז בגלל שיש לו רמת מוסר גבוה, לכן הוא מעביר ביקורת. למה? מה החוקיות של זה? כי הדברים שהוא עושה נראים לו לא מספיק טובים. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, מה המהות של הדברים שהוא עושה נראים לו לא מספיק טובים? דברים שקורים נראים לו לא מספיק טובים. אז אם דברים שקורים נראים לא מספיק טובים, וזה עדיין נכון בצד המוסריות, אז למה דווקא דברים שהוא עושה? עכשיו לקחתי את החוקיות של זה, אבל אז אמרתי, רגע, אבל זה יהיה נכון גם מישהו שהוא מוסרי, גם כל מה שמישהו עושה יגיד זה במוסרי. הוא יכול להגיד שאפילו לראות בכלל במחבל מנוטרל זה לא מוסרי, אתה מבין? מישהו שהוא מאוד מאוד מוסרי. טוב, בכל מקרה, למה עוד יכול להיות? יש לך רעיון? יש רעיון? תנסה. יכול להיות שהוא כאילו בגישה שזה הכל תלוי בו. ואז מה? ואז כל דבר רע שקורה, אז מה שאת עצמו. אה? מה זאת אומרת? מה? מה? לא הבנתי מה אמרת עכשיו. אני אומר, אולי הוא בגישה ש... האחריות על האחריות על הדברים הרעים זה מוטלת עליו. איזה דברים רעים? שקורים. בעולם? בכלל, בחיים שלו. שקורים לו, שקורים לאחרים, כל אחד אחראי, הוא אחראי. למה אתה, מה הוא חושב הבן אדם הזה? במערכות יחסים שונה. אתה תשובה. לא, במערכות יחסים שונה. נו. נו, אז תן את התשובה, מה התשובה? לא, למה הוא מאשים את עצמו כל כך הרבה? כי תשובה, הוא סיבה שהוא מאשים את עצמו כל כך הרבה משום ש... תופס את האחריות שלו למעשים שלו בצורה לא פרופורציונלית. כאילו לוקח על עצמו יותר. זה אני יודע, זה אני יודע. שאלה למה זה קורה. מה ההיגיון בזה? או מה ההיגיון בזה, או מה הטוב שיוצא לו מזה, או שניהם ביחד. מה הטוב שיכול לצאת לו מזה שהוא כל הזמן קוטש את עצמו? משהו משתפר? למה הוא מנסה להשתפר? שאחרים יעשו לו את זה. שמה? דוגמה נגיד אגו, נגיד. שמה איתו? כאילו שהוא לוקח אחריות על כל הדברים, שהוא לא סתם... אתה פה. כן, כן. או שאני לא הסברתי את השאלה שאני לא מבין את התשובה שלך, או שהתשובה שלך לא רלוונטית. כן. אתה הבנת את השאלה? כן. מה הייתה השאלה? איזה טוב יכול לצאת לו מזה בין היתר? למי? לבן אדם שהוא מרגיש את רגישות היתר. מה זה אומר? נגיד הוא ילך על הרצפה, הוא יחשוב שהוא הולך לך את הרצפה. אז הוא יגיד שהוא גרם לו להפיל אותו, כל מיני דברים כאלה. כל מיני דברים, כן. יאשים את עצמו, ינסה להיות צדיק יותר מאלוהים. כל דבר מנסה להיות מושלם. מה ההיגיון בזה? למה הוא עושה את זה? כי... אז מה נתת התשובה? לא הבנתי. נתתי תשובה. מה התשובה? לא הבנתי מה התשובה. אז תגיד מה התשובה. התשובה היא למשל דוגמה. כן.
יכול להיות שזה נותן לו ערך לאגו שלו יותר. שמה, שהוא כאילו חושב שהוא צדיק יותר מכולם? או בהקשר... כן! יכול לדבר... תענה, תגיד כן או לא? תגיד כן, לזה התכוונת? יכול להיות. יפה, אז בהנחה שזה לא זה. בהנחה שהוא לא רוצה לחשוב שהוא יותר טוב מכולם, והוא לא חושב שהוא יותר טוב מכולם, והוא רק נדפק לרוח מזה. הלאה. מה עוד יכול להיות? יכול להיות גם ביחס לעצמו. לא דווקא ביחס. שמה? שהוא חושב שהוא גם נהיה יותר צדיק מאתמול? בהנחה שהוא לא עושה את זה כחלק מהתפתחות רוחנית כלשהי. מה אתה אומר? יש לך רעיון? ככה, אם הוא מבקר את עצמו הכי הכי, אף אחד לא יכול לפגוע בו או לבקר אותו יותר. זאת אומרת שכשהוא לוקח אחריות על הרע שלו, לא, זאת אומרת, הוא, ברגע שהוא אומר שהוא אחראי על הרע הזה, אז אף אחד אחר לא יכול להגיד לו כבר יותר גרוע מזה, לא יכול לפגוע. אתה יכול להיות שהוא לא רוצה שיעבירו עליו ביקורת, ואז הוא מראש מעביר על עצמו ביקורת. יכול להיות, יש בזה עניין. נניח שזה לא, זה מה עוד יכול להיות? נניח שזה לא, נניח שלא אכפת לו שמעבירים עליו ביקורת, או נניח שלא מעבירים עליו ביקורת. נניח. או נניח שזה דברים שאין מצב שמישהו יעביר עליו ביקורת. בכל מקרה יש עוד אפשרות שבן אדם... לא, שנייה, משהו אחר. סתם, תן כיוון. בן אדם, יש לו בחיים משהו שהוא רוצה. ואין לו את מה שהוא רוצה. והוא מאוד מאוד רוצה את הדבר הזה, ומאוד מאוד אין לו את זה, ולכן מאוד מאוד רע לו. או במילים אחרות, בן אדם מאוד מאוד רע לו. למה מאוד מאוד רע לו? כי יש משהו שהוא מאוד מאוד רוצה ואין לו את זה. ואז שהוא קם בבוקר מאוד מאוד רע לו במשהו שהוא רוצה ואין לו. ואז בראש שלו, בשנייה בדיוק, ואז בראש שלו נכנסנו עכשיו על למה אין לי את זה, כי כנראה לא בסדר במשהו. כי הוא חושב שיש אלוהים, או מיסטיקה או משהו, והוא חושב שיש איזה מידה כנגד מידה, בסחר ועונש, ופה ושם, והוא מניח שאם אין לו את זה, כנראה שזה בגלל שהוא לא בסדר, ועד עכשיו הוא מחפש להיות בסדר, כדי להשיג את מה שהוא רוצה. אז מזה נוצרה לו תניה, כל פעם שקורית סיטואציה, הוא מחפש במה הוא לא בסדר. זה הסיפור. זאת אומרת, עוד פעם, בן אדם מרגיש רע, באופן כללי, הוא חושב שהוא מרגיש רע כי הוא לא בסדר, הוא חושב שאם הוא יהיה בסדר הוא לא הרגישה, ולכן הוא כל הזמן מחפש מה הוא לא בסדר. זאת אומרת, זה שהוא מחפש מה הוא לא בסדר, זה מתוך רצון להשתפר, כי הוא מאמין שאם הוא ישתפר, הוא בתת מודע הכל, הוא מאמין שאם הוא ישתפר, אז כאילו הוא יהיה בסדר, ואז הוא יקבל את מה שהוא רוצה באיזה תחום. נגיד אחד, סתם, בוא נמציא דוגמה, נגיד אחד, נגיד אבא שלו מת, ואז הוא חושב שאבא שלו מת בגלל שהוא היה לא בסדר, ואז הוא מפחד שגם אמא שלו תמות, ואז הוא בראש הנכנסה למחשבה, הוא כי אני חייב להיות בסדר, ואז כל הזמן הוא מחפש מה הוא לא בסדר, כדי שלא יהיה מצב שאמא שלו תמות, כי הוא לא בסדר. נניח משהו כזה. זה הסיפור. איך מוציאים את המחשבה הזאת מהראש שלו? שואלים מה האמת. אולי אמיתית. בודקים מה הנחות יסוד. הנחה ראשונה, שרע לו. אולי לא צריך להיות לו רע מזה שאבא שלו מת. הנחה שנייה, שאם אבא שלו מת זה בגלל שהוא לא בסדר. כאילו אם רע לו, קודם כל מי אמר זה שאבא שלך מת זה רע? דבר שני, אם אבא שלך מת ורע לך, מי אמר זה הוא מת בגלל שאתה לא בסדר? שנייה, ואם אתה לא בסדר... לא, סליחה, היה פה עוד איזה רעיון, כאילו אתה לא... כי גם להגיד זה בגלל שאני לא בסדר, זה עצמו הנחת יסוד שאומרת שכאילו שזה מערכת מנגנון של שכר ועונש, שאם זה עונש, כנראה שזה עונש של פשע. זאת אומרת שזה גם איזה הנחה. הנחה שיש איזה יד מכוונת, ואתה מניח שהוא עושה לך רע, ואתה מניח שהרע הזה, או נעשה לך רע, זה רע הזה, זה הנישה על משהו, ואתה מניח זה הנישה על משהו שעשית, ואז אתה מניח שאתה צריך לתקן את זה. זה הנחות יסוד. בוא נעבור על הנחות יסוד ונראה מה האמת. אז אתה שואל... אם בן אדם יבדוק מה האמת, והוא יראה, וואלה, לא בטוח שזה רע, לא בטוח שזה עונש, לא בטוח שזה זה, לא בטוח שזה זה. אם בן אדם מבין את זה, אמור להשתחרר הפקק. למרות שיש צרה אחרת. הצרה היא שהבן אדם רגיל לחשוב משהו, הרבה פעמים הוא כבר חושב את זה באופן אוטומטי, גם אם בהתחלה הוא חשב את זה מסיבה אחת, והוא התרגל לחשוב את זה, עכשיו הוא כבר חושב ככה. כך הוא כבר התחיל לחשוב. נגיד לדוגמה, נגיד שפעם התעללו באיזה פלסטיני, סתם עצרו אותו, התעללו בו,
ואז מישהו חשב שזה לא בסדר, ואז הוא הקים ארגון בצלם. עכשיו, גם אם יורים במחבל, זה כבר לא בסדר. למה? כי בראש כבר נוצרה להתניה לא להתעלל בערבי, אלא אם כן הוא X. אז כבר נוצרה להתניה כזאת, וזהו, עכשיו הוא כבר, גם אם זה מחבל, הוא אומר, אל תתעלל בו. כי הוא כבר שכח שזה לא, שהארגון לא הוקם בגלל שהתעללו במחבלים. הארגון הוקם בגלל שהתעללו סתם באיזה קשישה, נניח. אוקיי, אז למה שקורה בכל בנם כזה, אם הוא כבר הרבה שנים בלופ הזה שהוא מנסה להשאים את עצמו, אז גם שהוא יבין את זה,